מקס שטרן עלה לישראל מארצות הברית לפני 22 שנה. יצירותיו מעוררות עניין בכל העולם. באמצעות שימוש בחומרים בני זמננו, הוא יוצר ז'אנר חדש של מוזיקה קלאסית מודרנית. נגנים בתזמורת אמרו לי, אתה הכנסת רוח חדש. אנחנו לא ידענו איך להתייחס ליצירה. לקח להם שלוש חזרות לשנות את הראש. על יצירתו החדשה יובל, שאותה הלחין לכבוד יובל המדינה, חצי יובל הסימפונייטה ויובל לשחרור באר שבע, הוא אומר. אני לקחתי מהרעיונות שלי, מהם הרגש שלי, לא לקחתי מלחין אחר. ועל פי ההשראה של היובל, על פי ההשראה של שופר, על פי האווירה שאני מרגיש כאן בנגב. הסימפונייטה תבצע את היצירה במסגרת הסדרה קלאסיקה על הזיקה היהודית בניצוחו של אורי מאיר. ואכן המוטיבים ביצירה קשורים ליהדות ולישראליות, דוגמת השופרות. וזה הכלי מתכת, הם עושים זה בכל היצירה. אתה שומע טרומבון עושה טיק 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 טיק, חצוצרה אותו דבר, טיק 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 טיק, חליל צעד עושה אותו דבר. שטרן כבר עובד על היצירה הבאה שלו, אופרה, שגם בה תשתקף הישראליות. אני כותב את הקו הווקלי. זה אופרה מאוד ישראלי, אני משתמש הרבה נושאים של מוזיקה עממית. היצירות האלה שהוא מלחין, אומר שטרן, הן מודרניות וקרובות יותר לדור הצעיר. האם בזכות יצירותיו התמלאו עולמות הקונצרטים בדור הפירסינג? לא בטוח. שטרן חושב אחרת. הנוער, הם יכולים להתייחס. זה נותן לי תקווה. Thank you.
תודה רבה.